שלום לכם. התנהגות נכונה בזמן רעידת אדמה יכולה להציל חיים. בעת קבלת התראה מפני רעידת אדמה, יש לפעול במהירות ולעבור למקום בטוח שאליו ניתן להגיע בתוך שניות ספורות. חשוב לבחור את המקום הבטוח מראש, על מנת שנוכל לפעול מיד וללא היסוס בעת רעידת אדמה. שימו לב, המקום הבטוח ביותר בזמן רעידת אדמה הוא שטח פתוח. לכן יש לצאת מיד מהמבנה ולהתרחק ככל הניתן ממבנים, מעצים, מכבלי חשמל ומפריטים שעלולים ליפול ולסכן אותנו. אם לא ניתן לצאת מהמבנה בתוך שניות ספורות, יש להיכנס לממד או לממק ולהשאיר את הדלת והחלון פתוחים כדי לשמור על נתיב אוויר ואפשרות לחילוץ לאחר רעידת האדמה. אם לא קיים ממד או ממק, יש לצאת לחדר המדרגות ולהמשיך לרדת עד ליציאה מהבניין. חדר המדרגות הוא אחד החלקים הקשיחים והעמידים בבניין. שימו לב, אין להשתמש במעלית בזמן רעידת האדמה ולאחריה. רק אם לא ניתן לפעול בהתאם לאחת מהאפשרויות הללו, יש לשבת בפינה פנימית של החדר או תחת רהיט כבד ולהגן על הראש באמצעות הידיים. פעולה זו תשפר את ההגנה במקרים של נפילת חפצים או קריסה של חלקים מהמבנה. בזמן נסיעה יש לעצור את הרכב בצד הדרך ולחכות בתוכו עד שרעידת האדמה תיפסק. הרכב מגן עליכם. יש להימנע מעצירה מתחת לגשר או על מחלף. אם אתם נמצאים בקרבת הים התיכון, יש להתרחק מחוף הים קילומטר אחד לפחות מחשש לצונמי. אם לא ניתן לעזוב את אזור החוף, יש לעלות לקומה רביעית ומעלה של בניין קרוב. רעידת אדמה, אל תיתנו לה לתפוס אתכם לא מוכנים. מידע נוסף בפורטל החירום הלאומי.